היי. היי, כנסי. נעים מאוד, נעים מאוד, שלום. אוקיי, בת כמה את היום? עוד חודש 18. וואלה. גדולה כבר, איזה יופי. שימי לב, אנחנו לוקחים את הכיסא שלנו קדימה קודם כל. מעולה. שימי לב, הידיים שלך צריכות להגיע כשהן מתוחות להגה. גובה העיניים מול שמשה יש לנו? יש. מצוין. שתי המראות שלנו מכוונות לך. את אמורה לראות בעצם את קצה הידית של הדלת הקדמית שלי. אני איתך בשיעור הזה אני נותן גז, אני נותן ברקס, הכל בסדר. מה שאת צריכה לעשות זה טיפה לשלוט על ההגה. עכשיו אנחנו יודעים שאנחנו נוסעים לכיוון התנועה. מה כיוון התנועה בישראל? ימין. ימין. יאללה. תני בראש. חגורת בטיחות. יופי! תקשיבי, רוב התלמידים נכשלים בזה, תמיד מתחילים לנסוע בלי חגורה, ואני אומר להם, רגע, מה שכחתם? חשוב. ויפה, יפה, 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 אני על הגז והברקס. יופי. תודה. יופי, אני נוסע לאט, הכל בסדר, תורה, אני על 20. כן. מעבר חצייה? כן. יפה, הוא לא רוצה לעבור בסוף בחור שלנו. נמשיך ישר. קחי אותי טיפה ישר. ואנחנו תכף פונה פה ימינה. יואו, איזה מגניב שאתה שולט על זה. שם טיפה גז, שם גז, הופה. איזה כיף זה לנהוג? וואי, זה קל.